יד רובוטית שנשלטת על ידי כפפה, רובוט שיישא אלונקה בצדי הקרב, וכיסא גלגלים שנשאר יציב גם בשיפוע. אלה מקצת הפיתוחים שהוצגו היום בכנס הרובוטיקה הישראלי. כתבנו אבי פרנקל עם הידידים המכניים שאמורים להקל על חיינו. יד שמאל, לכפפה, ומתחת. תשעה חיישני כפיפה, תשעה מנויים חשמליים ושנה שלמה של עבודה של הסטודנטים האלה מאוניברסיטת אריאל. מגניב. זה מה שעומד מאחורי היד הרובוטית שמחקה אחד לאחד את המנגנון המורכב של כף היד שלנו. ולמה זה ישמש אותה? זה טוב לכל מקום שלא היית רוצה להכניס את הידיים שלך לתוכו. אחד הפיתוחים המעניינים שהוצגו לראשונה בכנס הרובוטיקה הישראלי היום בתל אביב. זה בצד ימין, פה נרגים או שמאל. לצד פרויקטים שנמצאים בחיתולים, הציגו גם חברות ענק, כמו ג'נרל מוטורס. רכב העתיד. רכב העתיד. ה-NV הוא בעצם רכב עירוני חשמלי שבו הנהג הוא האוטו עצמו. אנחנו יושבים בתוך רובוט שאמור לנסוע בתוך העיר, לא להתנגש באנשים ולא להתנגש במכוניות אחרות. תעשיית הרובוטיקה הישראלית אולי לא זוכה לתמיכה כמו ביפן או בארצות הברית, אבל בשוק הבינלאומי פועלים כמה שחקנים כחול לבן בתחום הרפואה וביטחון. ואפילו טיפוח הגינה. מה הוא עושה? מכסח את הדשא לבד לגמרי. רובומו RC304 יגזום לכם את הדשא וידשן בעזרת השאריות את הגינה. ידידותי, חרוץ, לא עושה הפסקות, לא שובד. ענבל, כמה שנים לא עמדת? מגיל אפס, לא עמדת. והשלד הרובוטי של ריווק כבר הקים מכיסא הגלגלים את השחיינית הפרלימפית ענבל פיזארו, שייצגה את ישראל בכמה אולימפיאדות נחים. כיף ללכת? מאוד כיף. אני עכשיו, אם נצייר מים שאני לא הולכת, זה מאוד חסר לי, ליד נורא רוצה. תעשייה האווירית מנסה להיכנס כעת גם ללוחמה הקרקעית באמצעות רובוט שיוציא למילואים את מסע האלונקות, ואת הטקסיבוט שיוביל את מטוסי הנוסעים משער העלייה ועד מסלול ההמראה, יכול לחסוך מיליונים לחברות התעופה. תעשיית הרובוטיקה ב-10-20 שנים הבאות יעבור או יחצה את תעשיית המכוניות. אז מדובר פה במשהו כמו 400 מיליארד דולר. כמו שאתם רואים, הכיסא יישאר לנו אופקי. חוץ מהסטודנטים כמו אלה שפיתחו את כיסא הגלגלים במערכות הג'יירו ששומרות עליו מאוזן, הסתובבו בכנס גם לא מעט תיכוניסטים. זה באגי. מה הוא עושה? הוא יורף מיזים. למה זה טוב בחיים? כן. אם תשאלו אותם כשהם יהיו יותר גדולים, החיים שלנו לא יוכלו להתקיים ללא רובוטים. אם היית צריכה להמציא רובוט שיעזור לך איפה אני רואה? אני בעבורות. שיעשו עבורנו את כל מה שאנחנו רגילים, נדחות למחר. מה הוא היה עושה רובוט עברות שלך? אמא, הוא יעשה לי שוב בפייס. עוד אותו. עכשיו לתחזית עם דני רובוט.